אוקיי? כל אחד בחיים האישיים שלו, איך זה הולך לעזור, לוח הארגון. התחום השני, אנחנו בלוח הארגון האישי, בסדר? בלוח הארגון האישי שלנו. יופי. אז אנחנו צריכים לפרסם דברים טובים שאנחנו עושים. בסדר? זה יכול להיות להרים טלפון למישהו במשפחה שלי ולהגיד לו, אנחנו עכשיו בעקבה, 4 ימים עם חברים שלנו. וואו, מדליק. אני רוצה לתת לכם דוגמה של בחורה בשם רומי. רומי היא מתכנתת מחשבים, עובדת בחברת הייטק. בהייטק מרוויחים טוב? כן. מרוויחים טוב בהייטק, יש הרבה הייטק בישראל, מרוויחים טוב בהייטק, אז היא מרוויחה בסדר גמור. ויש לה בעיה. כשהבוס שלה שולח לה אימייל, רומי תעשי כך וככה, רומי מה קורה עם הזה, היא לא עונה. עכשיו, היא עובדת מעולה. היא עובדת מעולה, נכון. היא עושה את מה שהוא אומר לה, אבל היא לא עונה לה. היא לא חושבת שצריך. אוקיי? היא לא עושה את זה מתוך כזה מטרה רעה. אז איפה הבעיה פה? שהוא לא יודע, בתקשורת. נכון. אוקיי, בואו רגע נחזור אחורה. בדיוק. בסדר? יש לי בעיה בתקשורת. עכשיו, מה קורה? הבוס שלה, הוא מתחיל להתבאס ממנה. היא אומרת, עכשיו, אני לא יודע אם היא עושה את זה, אם היא לא עושה את זה, למה היא לא עונה לי, למה היא לא נחמדה אליי? היא לא נחמדה, הרומי הזאת. בסדר? אבל פתח לזה דווקא כן נחמדה, לא נחמדה. בסדר? עכשיו, שהיא סוף סוף עושה את הפרויקט, או מייצרת את התוכנה, או את המוצר, או מה שזה לא יהיה, אז היא עושה את זה, היא שולחת את זה, היא לא באמת דואגת שכולם ידעו שהיא עשתה את זה. אוקיי? ואז מה שקורה זה כשהחברה נקלעת לקשיים, או צריכה לפטר, או צריכה לצמצם, זה קורה הרבה בחברות הייטק, אז הבוס אומר, טוב, יש לי את זה, ואת זה, ואת זה, יש לי את רומי, ואת רומי הוא הכי פחות אוהב, נכון? היא לא כזה נחמדה אליו, ככה הוא חושב. בסדר, אז היא תהיה הראשונה ללכת הביתה, או היא תהיה, או אם צריך לקדם מישהו, זה לא תהיה רומי. זה לא תהיה רומי. בסדר? אז תקשורות ופרסום של דברים טובים שאני עושה. התחום השלישי שלנו, תחום של כספים, אוקיי? אם יש חשבון בנק? מה זה? מה זה? אז זה נוגע לכולם. רון הווארד פיתח 7 נקודות, 7 כללים להתנהלות פיננסית נכונה. אוקיי? עכשיו, מי שמיישם את 7 כללים האלה, לא יהיה לו יותר בחיים שום בעיה עם כסף. אוקיי? אבל בחיים. ולא רק זה, אתם תראו שכל משבר, כל בעיה פיננסית שאי פעם הייתה לכם, היא בגלל שהפרתם אחד מהכללים. אוקיי? ככה. הכלל הראשון, כלל מאוד דרמטי, עשה כמה שיותר כסף. אוקיי? מה המילה הראשונה? עשה, לעשות. אוקיי, עכשיו, בתכלס זה אומר, מה זה אומר? זה אומר לייצר הרבה, אוקיי? ולתת הרבה חליפין. למצוא משהו שהעולם הזה צריך ולתת אותו הרבה. בסדר? דון שאול נותן המון מוניטין, נותן המון הרצאות, העולם צמא לזה, העולם צריך את זה, יש לו הרבה חליפין. אוקיי? זה מה שאנחנו מדברים. אוקיי? זה הכלל הראשון. הכלל השני, אוקיי? כשאני דרך אגב קראתי את זה לפני כך וכך שנים, אמרתי לעצמי, מה זה הדבר הכי אידיוטי בעולם? כולם לומדים את זה, לומדים את זה בשנה עד כיתה א', בגן לומדים את זה, מה זה השטויות האלה? אוקיי, אבל זה הדברים שבגללם אנשים פושטים רגל, חברות מתרסקות וכו'. הכלל השני, מוכנים? אוקיי. רוצה להוציא פחות ממה שאתה מרוויח. נכון? כאילו, מה זה השטויות האלה? תנשום. אוקיי? רוצה פחות ממה שאתה מרוויח. אוקיי? עכשיו, נבדוק את הכנות שלכם. היה פה מישהו שאי פעם הוציא יותר ממה שהיה לו? גם אני. אוקיי? גם אני. אוקיי? בדיוק. בסדר? אז ברגע שיש לנו משהו ואנחנו רוצים פחות
ממה שהרווחנו, יהיה פשוט. אנחנו בפלוס. בסדר? נכון? כאילו, יותר מדי פשוט. עכשיו הכלל השלישי. הכלל השלישי הוא ככה. אני אגיד את זה קודם באנגלית, זה קצת זורם יותר טוב באנגלית, ואז בעברית. Have it before you have to spend it. אוקיי? שיהיה לך את הכסף לפני שאתה צריך להוציא אותו. אוקיי? במילים אחרות, אני רוצה שעון חדש, אני רוצה פלאפון חדש. בסדר? וזה עולה 3,000 שקל. יש לי את הכסף, אני קונה. אין לי את הכסף, עדי? לא קונה. לא קונה. אוקיי? תראו, יש לנו לעשות הרבה כסף או לייצר הרבה, להוציא פחות ממה שאנחנו מרוויחים, ולעשות את הכסף לפני שאנחנו מוציאים אותו. אוקיי? אני באופן אישי, כשהסתכלתי על החיים שלי, הבנתי שכל פעם שהייתה לי איזושהי בעיה עם כסף, אני הפרתי אחד מהכללים האלה. בסדר? אני גם רציתי מאוד כל מיני דברים, הלכתי, לקחתי הלוואות, בסדר? יש כרטיס אשראי? אוקיי? עושה אשראי, בסדר? לקחתי הלוואות, בסדר? ואז היה לי קשה לשלם את ההלוואות, אוקיי? עכשיו, הלוואות, כרטיסי אשראי וכולי, בדרך כלל גם זה בא עם ריבית, בסדר? זאת אומרת, אתה לוקח 100 שקל, אתה מחזיר יותר מ-100 שקל, בסדר? ואז עוד יותר קשה לך להחזיר. אסוף לך חיסכון, בוא תוכל להשתמש בעת מצוקה. רגע, מה, עוד פעם? אסוף לך חיסכון. תיצור לעצמך איזשהו חיסכון, איזושהי עתודה, בסדר? אבל הנה, הפאנצ'ליין, אך לעולם אל תזדקק לו, אוקיי? זאת אומרת, אם אנחנו עשינו עבודה טובה, ייצרנו הרבה, וקנינו רק עם כסף שיש לנו, החיסכון שלנו רק ילך ויגדל, אנחנו לא נצטרך אותו, אוקיי? עכשיו, מה קורה שיש לנו משבר? פתאום צריכים כסף למשהו, אוקיי? הלכה המכונית. רצינו חיסכון. כן, מה עושים? יש חיסכון בנפרד בפסק. יש חיסכון בנפרד, מה עושים? הולכים לחיסכון? לא. יש משבר? לא. מייצרים יותר. יפה! אז הנה הכלל הבא, שימו לב. נכון? אתה אומר, מה, יש לי חיסכון, אני לוקח ומטפל, נכון? לא, אלא ריץ' בוא נעבור לדבר משהו אחר, הוא אומר ככה. סרב להשתמש בחסכונות שלך. מה? זה היה או... זה 50 או... זה החמישי. זה החמישי. סרב להשתמש בחסכונות. אז מה עושים? אנשים עכשיו קופצים, נכון? מה עושים? רגע, אבל חסכנו, בשביל מה חסכנו? החיסכון זה כאילו ליופי? רגע. אני שואל. להפך, המטרה של התנהלות פיננסית נכונה היא שתרשו לעצמכם כל מה שאתם רוצים, אוקיי? הכל, חופשות בעקבה, ואודיטים, ומכונית יפה, ובית יפה, הכל. בסדר? שתעשו את זה, תעשו את זה בכיף ובלי לחץ כלכלי. עכשיו, אם אנחנו, בסדר? כבר עשינו, ידענו, למדנו, ואנחנו באמת מיישמים את זה בחיים שלנו. מה הולך להיות בחיים שלנו? מה זה הולך לעשות? שפע, סדר, עוצמה. בסדר, שימו לב מה LRH, מה רון הווארד אומר על זה. חופש. אוקיי? יהיה לנו חופש ליצור, חופש לחיות את החיים שלנו כמו שאנחנו רוצים, חופש לעלות על הגשר, נכון? כל אחד בשקט עם עצמו, מסתכל על הלוח הארגון האישי שלו בחיים, כן? איזושהי פעילות שלו בחיים, ורושם לעצמו נקודה אחת, שהוא היה רוצה לשפר. נקודה אחת, 30 שניות, מתחיל. מה? סליחה. נקודה אחת, שהייתי רוצה לשפר בחיים שלנו, בלוח הארגון האישי. נקודה אחת. כן, 30 שניות. שנייה, אוקיי.